אני נמצא בסניף חצי חינם בפתח תקווה. אשאל אתכם חידה, אבל לא תדעו את התשובה, אז אני אגיד לכם. מה מיוחד בסניף הזה לעומת כל הסניפים האחרים של רשתות השיווק ובכלל זה של חצי חינם? בסניף הזה המנהלת יצרה מצב שכל עובד, לא משנה באיזה מחלקה הוא נמצא, יודע להנחות אותך איך נמצא המוצר שאתה זקוק לו. אז למדתם, כדאי לכם לקנות כאן.